אז אני עכשיו, כמו שאתם רואים, מסעדת סושי מסוע בטוקיו, יפן. שימו לב שהקונספט פה זה שהסושי בא אליכם על מסוע, כמו שאתם רואים. יש לכם טאבלט שאתם יכולים להזמין דרכו את הסושי. נגיד עכשיו בחרתי את הניגירי טונה עם מלח. אני בוחר כמות אחת, אני בוחר אורדר, אני מזמין את זה, הזמנתי, זה בדרך אליי. אני עכשיו מחכה שהסושי שלי יגיע פה על טיל. הנה הסושי שלי, הגיע לפה. עכשיו אני לוקח את זה, מתיישב פה, ושימו לב, אני עכשיו שם לי קצת סויה, טעים, וזה עלה לי באזור ה3-4 שקלים, שזה מטורף, התאכלתי עם שאכלתי. אוקיי, במסעדה הזאת אני לא עומד סתם לאכול. כל 2 דקות שאני אמצא פה, אני אומר להזמין סושי, ואסור לי להפסיק בכלל. כלומר, אני חייב להזמין כל 2 דקות, באמת תכלס עד שהמסעדה נסגרת, שזה עוד איזה שעתיים. אבל, כן יש פה קט. אוקיי, אז כמו שאומרים כרגע, נכנסתי ל-100 מצב. כמו שאומרים, אני עכשיו מול מתמודד רנדומלי בעולם, אני יכול לשחק גם מולו, גם עם חברים וגם מול חברים, אבל אפשר גם לבד כמו שאני עושה עכשיו. וזה כמו שאתם מכירים. אני פשוט לוקח נגיד 3 צבעים ומתאים אותם, ואז אני מקבל על זה נקודות. מי שמשיג יותר נקודות מנצח את המשחק. אבל כן יש פה קונספט מעניין שלא ראיתי בהרבה משחקים. לדוגמה, דבר ראשון, אם אני עושה מאץ' ל4, יש לי תור נוסף, כמו שראיתם מה שקרה עכשיו. ודבר נוסף, אם אני עושה מאץ' לכוכבים, הם עולים למעלה לצד שמאל והם נצברים לי. אם אני משיג 7 כוכבים, נהיה לי בוסטר. שזה חלק מיוחד, אנחנו נגיע אליו בתור הבא, תחכו שנייה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, עכשיו חזר תורי, אני 24 עבור 12, אני עושה מאץ' ל3 כוכבים, ועכשיו יש לי בוסטר. הבוסטר זה לדעתי החלק הכי חזק במשחק, זה החלק הכי מגניב לפחות. תראו, אני לוחץ עליו, ותמנון ענק מופיע על המסך, הוא עושה לי מלא שטויות, וזה עדיין חלק מהבוסטר. תראו איזה מטורף זה, הוא הביא לי בערך כמה הייתי, 28, עכשיו לי 64, שזה מטורף. ונראה לי שהבנתי את הקונספט. ואגב, במשחק הזה הצלחתי לדבר עם המפתחים, שאגב, כולם ישראלים ויושבים בארץ, שזה מטורף. והצלחתי להגיע לכם טורניר על 1,000 שקל, במיוחד בשבילכם. כמו שעשיתי לשחקנים הכי טובים בישראל, וגם עשיתי במפה החדשה שלי בפורטנייט על 1,000 שקל. אז יש לכם טורניר על 1,000 שקל פה, חבר'ה, הצלחתי להגיע לכם את זה. ואתם יודעים מה, אני אסביר לכם את זה אחרי זה. בואו נמשיך שנייה לשחק. אוקיי, אז כמו שאתם ניצחתי את המשחק הראשון שלי, וככה זה עומד ללכת. עכשיו, המטרה שלי בסרטון הזה היא לא סתם לשחק ולא סתם לאכול. אני צריך להשיג 5 ניצחונות בסרטון הזה. אם אני מפסיד, אני עושה אתגר סופר חריף באחד מהסושים, זה אומר להיות ממש קשה, אני לא רוצה שבכלל תראו את זה. המטרה שלי להשיג 5 ניצחונות, ואז שאני לא עושה את זה, אני חייב להמשיך להזמין סושי. נראה לי שהבנתם, בואו נתחיל. אוקיי, אני מתרגש, אני מקווה שזה יעבוד. אני אומר לך את האמת, נכשלתי בפעם אחת בצילום של הסרטון הזה, פעם שנייה שאני מצלם את זה ונכשלתי פעם ראשונה, אבל הפעם הבאתי מישהי שתעזור לי, מישהי שאתם עדיין לא מכירים. אוקיי? ומשתמשים בטלפון שלה, אז יש לנו פה סטופר שעומד להתחיל ברגע שאני מזמין את הסושי הראשון, ואני אזמין הפעם איזה סלמון חמודי מודי, נזמין אחד, ואנחנו מתחילים. התחלתי. 2 דקות התחילו, אני נכנס למשחק, בוחר בוסטר. אגב, אתם יכולים לבחור איזה בוסטר שאתם רוצים במשחק הזה, מגניב, הפעם אני אבחר אותו, למרות שהתמנון מטורף. וזהו, התחלנו חבר'ה. אוקיי, התחלנו משחק, יש לנו חבר'ה, זהו, זה מרגש. אוקיי, תורי. אני מתחיל בלהשיג כוכבים נראה לי, זה הדבר הנכון, כי הבוסטרים פשוט מטורפים. אין לי יותר מדי מה לעשות, אולי ככה. הנה, הצלחתי להשיג אקסטרה מוב, זה החכם דווקא. ודבר האחרון שאני עושה זה כוכבים, כי התור הבא יהיה לי בוסטר, סבבה. עכשיו אמרתי להגיד לכם לגבי הטורניר של 1,000 שקל. בגלל שזה משחק ישראלי, וכמובן שהמפתחים דיברו איתי לגבי הסרטון הזה, ביקשתי שעשו לנו טורניר של 1,000 שקל, כמו שתמיד עשיתם עד עכשיו. אני חייב לעשות את זה. וואו, הגיע לי הסלמון, אוקיי. אז עכשיו הגיע לי הסושי, כמו שאומרים, אני לא יכול לדבר, זהו, ככה עומד אותה כל הסרטון באמת. אני צריך להשיג קצת סויה בזמן שהבן אדם משחק. עכשיו עדיין תורו שזה מצוין, אני לוקח את הצ'ופסטיק בזמן שאני משחק, זהו, 20 שניות. אוקיי, סורי. בום. יש לי בוסטר, אין לי זמן, נדפקתי. אבל הזמנו עוד סושי עכשיו, כי עברו 2 דקות, ואין לי זמן. בזבזתי 2 תורות, הלך לפח, חבל. ואני חייב לנצח, כרגע טעים לי, כן? אבל עוד מעט לא יהיה לי טחים, זה בטוח. קיצור, מה שאני רוצה להגיד זה שמי שנכנס דרך הלינק שבתיאור, או סורק את ה-QR קוד על המסך, הוא נכנס לטורניר שלי. הטורניר מתחיל עוד יומיים, אז יש שם עכשיו זמן להיכנס ולהתחמם ולהבין איך המשחק עובד. כי עוד יומיים, למשך שבוע, מי שמשיג הכי הרבה כוכבים במשחק, יזכה ב1,000 שקל. ככה, פשוט העברה בנקאית מהמשחק, שזה מטורף. המשחק חינמי ואין בו פרסומות, אז אין לכם שום דבר להפסיד. ועכשיו תורי שוב, הוא ממש קורע לי את הצורה, הבן אדם הזה, זה כבר לא נעים. משחק ראשון כנראה הפסד, שזה באסה. אין, סיבוב נוראי. הלך עליי. הגיע? פאק. אוקיי, אני מפסיד את המשחק הזה ודאי. אני מפסיד את המשחק הזה, רגע, למרות שתורי עכשיו, רגע. יש לי בוסט אחד שאני יכול להשתמש בו, זה נחמד. בחר את הצבע הכתום, תראו איזה אנימציה מטורפת, זה אחד מהדברים שאני חושב במשחק באמת. נחמד, לא מספיק. כן, הלך עליי. עברו עוד 2 דקות, הזמן עוד אחד, תפקלתי. משחק ראשון, לפח. נכון, שכחתי מזה. אם אני מפסיד, אני צריך את זה אתגר החריף. אז הסושי הבא שיגיע, אני עושים מלא ווסאבי, תראו. אוקיי, התחלתי. האמת שזה מטורף שאני עושה את הסרטון הזה, כי היום זה היום האחרון שלי בטוקיו. מחר אני עוזב, אחרי חודש ושבוע ביפן, חוזר לארץ סוף. צילמתי גם מלא סרטונים אגב, לערוץ הראשי, אז תראו את זה בקרוב. בקיצור, צילמתי עוד זה 3 סרטונים לערוץ הראשי, סרטונים ממש טובים, תצפו להם. היום אפילו צילמתי עוד אחד, אני כבר בסרטון השני שלי, הוא מטורף. אבל זו בינתיים טעימה מיפן. אוקיי, נראה בינתיים שאני קורא אותו, אני 37 לעומת 16. ויש לי גם מולטיפלייר של 3, כמו שאתם רואים. הגיע. פאק. אוקיי, הזמנו עוד סושי, זה הווסאבי. זה ניגירי של טונה עם ווסאבי, ואני צריך להמשיך לשחק גם על הדרך. אוקיי, תורי. אבל בחור זה לא טוב, זה אומר שאני עדיין יכול לנצח פה בקלות. ניקח את זה. אוי, למה עשיתי את זה? טוב, בסדר. יש לי אקסטרה מוב, ענק. יש לי גם דבר כזה. זה אני אשתמש בבוסטר.
מלא ווסאבי, בוא נראה איך זה ירגיש. לא, אבל אני על 400 וול שלי. 470. אין לו מה לעשות, כאילו לא משנה מה הוא יעשה, הוא יפסיד כנראה. או, הגיע לי. אוי. זה הזמנו עכשיו אקסטרה פאטי טונה. טונה שמנה במיוחד, שימו לב. ניצחתי, 3 קורבים. ניצחון אחד, מתוך 5. בואו נמשיך. התחלתי עוד משחק. טוב, בינתיים יחסית קל לי. באתי מאוד מאוד רעב לסרטון הזה. ואכלתי סך הכל 5 צלחות, לא כזה הרבה. וזה אומר לי קשה מי לכם כראות שנמשיך. אוקיי, יאללה. בינתיים כיף לי. סושי בטוקיו, פנני של החיים. שמעתי בפלוס, ועכשיו הוא הביא לי מלא דברים חדשים כמו שאתם רואים. יש לי עכשיו בוסטר, כמובן שאני אשתמש בו על ההתחלה. יש לי גם 2 תורות, שימו לב איך זה עוזר לי. תראו, על ההתחלה אני יכול לעשות את זה, מאץ' לסגול, ואז הסוסים יתחילו לרקדד פה, ויש לי אפילו עוד בוסטר על זה. וואו, ענק. ענק. בינתיים צ'ילינג. אני יכול לעשות את הבוסטר על ההתחלה, כי יש לי עוד 2 תורות שזה ענק. והביאו לי עוד שנייה, עוד בוסטר שזה מטורף. הגיע לי כבר. מה זה? חביתה, סושי חביתה. אנחנו ממשיכים חבר'ה. אני על 206, אני חושב שאני מצב ויש לי עוד בוסטר אחרי זה, וואו. אוקיי, ענק חבר'ה, אנחנו קוראים לו את הצורה, זה לא בעיה בכלל. טוב, זהו. נדבר של החיים. 275 על 139, עדיף שתנהל את המשחק כמה שיותר מהר, בלי בוסטרים, בלי שום דבר. תעשה את המשחק, כי ניצחתי כבר, צריך לחסוך פה זמן. ניצחנו חבר'ה, ניצחנו בענק, גם 3 כוכבים. 3 כוכבים מרוויחים אם אתם מעל האויב ב-20% מהנקודות, זה מטורף. וזה מה שעשינו פה. תן לי לצחונות מתוך 5 ואנחנו ממשיכים. נעשה אקסטרה מוב פה. אוי לא, דפקתי את עצמי עכשיו, ממש. נעשה את זה, פשוט המר על הסוס. תודה רבה. מה זה? 2? השתמשתי בבוסטר נוסף חבר'ה באותו התור, ותראו איזה דק קיבלנו. אני לא יודע מה זה, משהו קשר כנראה חבר'ה, לא לדאוג. לא נעים לי בבן אדם הזה, אני קורא לו את הצורה. באמת. אוקיי, יש לנו עוד בוסטר, חבר'ה. הבוסטר הזה מטורף. טוב, אני אוכל את הסושי השני למרות שאני לא צריך? לא. בואו נראה רגע. אוקיי, תורי. אני ישר משתמש בבוסטר, אין פה שום שאלה. בוסטר ישר, הגיע לי משהו. אקסטרה פאטי סלמון. אוקיי. מתי? צריך לאכול עכשיו, לא? גם תראו כמה צלחות נערמו לנו פה. מלא. עכשיו אני ניצחתי. 3 ניצחונות מתוך 5. קדימה, הולך טוב. נתחיל בוסטר אחר שאני מאוד אוהב, לדעתי זה המאגנט שמטורף. זה דיימונד בוסטר שזה פרימיום כזה. עכשיו התחל עוד משחק, אני צריך להריץ את זה. נעשה את זה, אתם יודעים. המר על הברק. ענק. את התיבות האלה צריך להוריד עד למטה ואז הן נפתחות, זה מגניב. נריץ לו בוסטר ישר. וואו. תור ראשון מטורף, 57 עם בוסטר על ההתחלה, זה מטורף. המגנט הזה אופי. ממש מעניין אותי לראות איך אנשים יצליחו בטורניר. כאילו באמת יש לכם עכשיו, לעומת הטורנירים הקודמים שעשיתי, אפשרות אשכרה להתאמן לפני שהטורניר מתחיל. יומיים לפני שהטורניר מתחיל, יש לכם זמן להתאמן. אוקיי, ענק. יש לי עכשיו בוסטר קטלני. אני מפרק לו את הצורה, חבר'ה, זה כיף, ממש כיף. שכחתי מהסושי, וואו. אין לי פה מהלכים, חבר'ה, אני בשוק. אין לי מהלכים. נתתי לו תור בחינם כרגע, זה מבאס קצת, אבל לא, באמת שלא היה לי מה לעשות, אני לא ראיתי שום דבר. אוקיי, תורי, נעשה ישר את המאגנט. זה גם תור אחרון, עכשיו שמתי לב, וואו. אני צריך להיות פה ממש טוב. הגיע לי סושי? לא, אין לו כלום. זהו, ניצחתי. ענק. ניצחון רביעי, חבר'ה, ניצחון רביעי, וואו, זה קל. אוקיי, עוד אחד. מה, לנוח קצת, נירגע קצת. טוב, חבר'ה, אני אקח הפסקה, למרות שזה לא חכם לי, הזמן עדיין רץ. ואני צריך להזמין סושי כל 2 דקות, לא השתנה שום דבר. פשוט, אני לא יודע ניצחון אחד. נראה שיש לי את זה, לא? בינתיים בוא נרגע קצת. נהנה מהסושי, שהוא טעים רצח. עכשיו בוא נראה לך מה קורה שאתם עושים מספיק צלחות פה. בואו תראו, סושי. אני עדיין בשלב שטעים לי, זה לא טוב. תראו מה קורה כשאתם עושים צלחות. לא מגרד את הצלחת, לזרוק אותה פה למטה. בום. ואני עושה לכם פה פלייט מספר 1. עכשיו לוקח את הצלחות, אם אני מוסף 5 עכשיו, 1, שזה כבר 2, 3, 4, 5, תראו מה קורה על המסך. יש לנו עכשיו משחק. הוא מתחיל להריץ פה את העניינים. איזה וירוס שנלחם בסושי. האם הסושי ינצח את הווירוס? מה קורה? חבר'ה, היפנים האלה משוגעים. בואו נראה, הוא אוכל אותו. רגע, לא, הוא הרג אותו. ניצחתי. מה? ניצחתי בראשון. זה נדיר רצח. למעלה זה אמור לצאת. פה השולחן, פה זה הדבר הזה למעלה. וואו, יצא לי כדור, אני מת. עכשיו אני אפתח אותו, טק, ומה יצא לי פה? של My Hero Academia. פין, פריזי. הפין הזה שלך. עכשיו ממשיכים לשים את הצלחות. ועוד פעם המשחק מתנגד, בוא נראה נזכה הפעם. עכשיו יש לנו תחרות של נבל מרושע מול בן אדם. רץ. אוקיי, הנבל המרושע עושה פה מהלך מלוכלך ביותר ומתחיל לעשות ספרינט. אלא אם כן, לא, הוא ניצח. הפסדנו. עכשיו תראו, בגלל שאני לוקח את הסיכון עם האתגר, יש לנו פה כל כך הרבה דברים שאפשר להזמין. יש פה גם סושי עם בוטנים, ויש לנו פה אודון ראמן מטורף, סטים של סושים ענקיים. אתם יודעים, אפילו להזמין את זה משקה, למה לא? הזמנו אפל ג'וס, וחזק הקטע של ההזמנה, ממש. לא צריך לדבר עם שום מלצר. אז יש לנו תחת עוד ניצחון אחד שאנחנו צריכים. קצת אף על עצמי, אני חושב שאני יכול לעשות באחד הבא. אוקיי, מעכשיו תזמיני כל דקה. כל דקה? כן, התחלנו להריץ. אני לוקח את התמנון המטורף הזה כי הוא הכי טוב לדעתי. יאללה, בואו נריץ. אוקיי, מה הגיע לנו פה? דניס, תראו איזה יופי, שאלתי עליו כבר תורי על ההתחלה. אז על ההתחלה אני לוקח את התה משרומס, כי זה כפול 3, זה מטורף. אוכלים את הדניס.
כן, אין. אני בכיף לצור אחר, זה הרגע האחרון. אם אני נצח את זה, אני יכול לעוף מפה. הוא עושה בוסטר, לא יודע איך יש לו בוסטר כבר. תורי, אני מקווה. הוא גנב את הפטריה. נפעיל ישר את התמנון, כי הוא הכי מטורף בארץ. הביא לנו גם פטריה על הדרך, ועכשיו אני יכול לעשות פה מט פלוס 4, זה מביא לי אקסטרה טורן גם על הדרך. הוא צ'ילינג של החיים, חבר'ה, צ'ילינג של החיים. אוקיי, נסף את הכוכבים, יהיה לי את הבוסטר, זה הסבב האחרון. אני אעשה בוסטר עכשיו, זה לא עולה לי בשום צור. ענק, הסוסים רצים להם. אין סיכוי שהוא נצטרך את כפול 9, אני עכשיו על כפול 10 בכלל, אני על 890, כאילו הלך עליו, זהו. יופי, שישבו אותך צוחקת, ואז ישבו, וואו, איזה מצחיק הוא, פתחתי. עוד ניצחון חבר'ה, זהו חבר'ה, פתחתי, את האתגר, וואו, זה היה קשה. אתמול ניסיתי את זה ונכשלתי, נכשלתי לחלוטין, ענק חבר'ה, זהו. טוב, האמת שאני כבר לא כזה, סיימנו את האתגר, ועד שאוכל להגיע לקח יותר מדי זמן ושומע, ויש לנו פה ככה בצרושי שנכף סיים הכל עכשיו. דבר ראשון, סלמון עם גבינה, אני אפילו לא שם את הסויה על זה. דוחה של החיים, באמת דוחה. מה העונש? הצלחתי את האתגר. לא רק, הוא מתחיל להריץ. האם זה לא חמוצי? תראו, חמוצי. חמוצי פה. זה חמוצי. פצים שקים מלמטה, זה לא חמוצי. חבר'ה, אני מת. 3 האחרונים. יש לי רצון להקיא כבר. 2 האחרונים חבר'ה, 1, 2, אני מת. וואו, אני מת. טוב חבר'ה, האחרון, אני מת, זה הכי מגעיל גם, יש לי את הכי מגעיל לסוף, לא יודע למה. וואו, הם מגעיל. נמאף. יש לנו מלא צלחות חדשות. דבר אחרון לסרטון, בואו נראה אם נשיג משהו. 1, 2. הוא הצליח? שלא. אוקיי, הגיע קינוח, עוגת שוקולד שתשלים לנו ל-20 צלחות. טעים. צלחת האחרונה, תרחיץ אותה, הגענו ל-20, ועכשיו נגן פה איזה משהו. רובו סושי נלחם בהיידקים. בואו ניצח אותו. ניצחנו, כן, ניצחנו. עכשיו מגיע פה עוד אחד. ניו, באום. והשגנו את Eraserhead. Alright. מישהו רוצה את זה חבר'ה? טוב זהו חבר'ה, סיימנו את האתגר. זה גם היום האחרון שלי בטוקיו וביפן בכללי, וגם הסושי האחרון שאני אוכל ביפן שזה מטורף. היה ממש קשה בסוף. חשבתי שסיימתי את האתגר בקלות, אבל בסוף היה הרבה יותר קשה. בכל מקרה, הטורניר של 1,000 שקל בסוף 3 ימים, בדיוק מה שהסרטון הזה עולה. אז תיכנסו ללינק שבתיאור, או תסרקו את ה-QR קוד של המסך עכשיו, תורידו את Matchmaster ותיכנסו לטורניר על 1,000 שקל. Matchmaster, תודה רבה על הסרטון ותודה רבה על הטורניר שהגעתם לצופים שלי. וזהו חבר'ה, תספרו לו תוכן מיפן בסרטון עוד 3 ימים שיעלה על הטורניר.